מפגש מעניין מאוד בין שתי קבוצות שיש להם ניצחון והפסד. אצל האורחים, הפתיחה, דקות הפתיחה היו רשומות על שמו של קריס אבנס, שקלע את 7 הנקודות הראשונות של האדומים ב-100% מהשדה. הבעיה של אבנס הייתה עיבודי הכדור שלו, אחד כזה הוביל לסל קל של גרגורי ורגס. הרכז מבנצואלה שלט בכל האספקטים של המשחק. נתן עם אסיסט נפלא לבקנר שסיים עם דנק מרשים. ורגס הראה איך מתנהל רכז אמיתי בהתקפה המתפרצת הזאת, הוא מוותר על סל קל כדי לפנק את אוז בלייזר. 3 אסיסטים היו לו כבר ברבע הראשון. הפרצות המשיכו להיות הנשק של חיפה, ורגס עם 11 נקודות ברבע הראשון, קבע יתרון 7 אחרי 10 דקות. הרבע השני שייך לאדומים, ג'ף אלן שנחתך בחיפה בגלל חשד לשימוש בסמים קלים, החזיר עם סלים קלים. ובהפסקה, האורחים מתל אביב בפיגור 4 בלבד. אז הזכרת אלי הרבה את גרגורי ורגס, אז ברבע האחרון הוא שוב לקח פיקוד וקבע יתרון 10, 5 דקות לסיום. אבל חיפה נכנסה לבצורת של 3 דקות בלי נקודות, והאדומים קיזזו מההפרש. זה התחיל עם סל של אלן, המשיך עם חדירה נוספת הפעם של טיילור באטל, שצימק ל3 בלבד. במהלך הבא קיבלנו שיתוף פעולה בין באטל לאלן, ופתאום זה מינוס נקודה בלבד, 2 דקות לסיום. וכולם היה ברור שמי שצריך לקחת אחריות הוא ורגס, והרכז מוונצואלה לא יחזב עם משחק מצוין של 21 נקודות. בגיל 29 יש לו המון ניסיון, ביטחון עצמי, וזה הניב 2 סלים חשובים שסגרו עניין. חיפה מנצחת 70-64, הפסד שני רצוף להפועל ולקטש.